את יצירתית, את קמת היום טובה. זו התמונה שלך, קים, זה מה שאת צריכה לצייר לנו. תגידי לי, מה אני פיקאסו? מה אתם חושבים שאני? פיו, פיו, פיו. רגע, רגע, בואי ננסה לכוון לתוך הריבוע הלבן. למעלה, למטה, זה כמו קארטה קיד. בן אדם יקנה את זה עכשיו במלא כסף. משימת תנועה ב-60 שניות. לייצר תנועה בחלל. איך את עם ריקודים? היום יש את הטיק טוק, אז כאילו כולם יודעים לרקוד. אוקיי, אני יכולה להתחיל? כן. מה אני עושה פה? תקשיב, אני לא יכולה עם הרמת טמטום שאתם מביאים אותי אליה. די! המשימה השלישית זה כאילו תפוס את הרגע. קאט, שני מרמור, שים לב. 2, 1. טוב. אני אוהב רוצה לראות. זה חמוד. זה לא, זה לא. הנצנצים ימצאו טוב, אבל הפרצוף. כל אומן גדול משאיר אחריו עקבות. אני הייתי קימור.